עכשיו, אז אני אומר, רק אמרתי, הנה אנחנו מתחילים. טוב, אז שלום לכולם, שמחה שהצטרפתם אליי לזום. אני רוצה להגיד שאנחנו בעצם עכשיו נמצאים באיזושהי פלטפורמה שנקראת וובינר, זה לא ממש זום רגיל, זה אומר שאתם רואים אותי ואין לכם אפשרות לראות אחד את השני או לדבר. מה שאפשר לעשות זה לכתוב בצ'אט, או למי שיש שאלה, אפשר לכתוב שאלות גם ב-Q&A שאתם רואים למטה, ליד הצ'אט. רק לכתוב את השם, לכתוב שאלה, ויזהר או שרית פה מתל חי יעזרו לרכז את זה בסוף, אני מקווה שיהיה לנו זמן בסוף לשאלות, ואני אענה על שאלות. רגע, נראה ש... אוקיי. אז אני נופר גבריאלי, אני מרצה במכללת תל חי, בחוג לחינוך לגיל הרך. אני גם דוקטורנטית, עוסקת בתחום של פילוסופיה של החינוך. בעבר הייתי גננת, וחשוב מכל, אני אימא לארבעה ילדים, ונשואה לאפי, וגרה בקיבוץ כפר חרוב, שבדרום רמת הגולן. במהלך השנים דיברתי המון עם ילדים בגן שלי, עשינו מה שנקרא פילוסופיה בגן, יש לי המון שיחות עם ילדים מתועדות, וזה אחד הנושאים הכי מעניינים בעיניי, לראות איך ילדים תופסים את המציאות, לראות את הדברים מנקודת המבט שלהם, ואני בטוחה שיגיע היום שאני אעשה על זה גם איזשהו מחקר. הרצאה היום רציתי להקדיש לכל ילדי ישראל שחיים בעת מלחמה, לילדים שבעזה, בשבי של חמאס, לילדים ש... ניצלו מהעוטף, לילדים שפונו מהבתים שלהם ולאלו שנמצאים בבתים שלהם. המציאות שלנו היום היא מורכבת לכל הילדים באשר הם. אני רוצה להתחיל עם סיפור קצר, קראתי לו סיפור על מיכאל האשכנזי. מיכאל הוא הבן שלי. לפני שבוע וקצת ישבתי בסלון ושמעתי את הילדים שלי מדברים. הגיע אליי מיכאל, בן 5, ואמר לי, אמא, יונתן קרא לי אשכנזי. אז שאלתי אותו, ומה זה אומר? מה זאת אומרת? זה מפריע לך? זה לא טוב אשכנזי? או מה אתה חושב על זה? אז הוא חזר ליונתן, אחיו הגדול, בן 9, שאל אותו, יונתן, רגע, מה זה אשכנזי? אז יונתן הסביר לו שאשכנזי זה מי שהגיע מארצות אשכנז. הוא אמר, פולין, נגיד. אז מיכאל מסתכל מבולבל ושואל אותו, רגע, אני הגעתי מפולין? אז יונתן מחייך ואומר לו, כן. אז מיכאל חושב רגע ואומר, אני זוכר את זה. אוקיי? עכשיו עם הסיפור הזה, אני בהמשך אני אחבר אותו ואתם תראו איך אנחנו, איך הדוגמה הזאת משתלבת במה שאני רוצה להגיד, מה שאנחנו נדבר עליו. היום בחרתי להביא את הדברים דווקא מנקודת מבטם של הילדים. הרבה פעמים לנו, להורים או למבוגרים, יש נטייה, כשאנחנו נתקלים באיזושהי בעיה, ישר לרוץ ולחפש איזשהם פתרונות. מה לעשות, האם להיות עכשיו אסרטיבי, או דווקא להיות מכילה? מה לענות על שאלות קשות? אני צריכה עכשיו להציב גבולות? איך בכלל מתמודדים עם המצב הזה שמישהו יגיד לנו מה לעשות? אז לפני שאנחנו רוצים לקבל תשובות וישר פתרונות, אני חושבת שנכון מאוד רגע להבין בכלל מה קורה בראש של הילדים, של הילדים שלנו, איך הם חושבים, מה הם חושבים, מה הם מבינים בכלל מכל הסיטואציה הזאת, ואיך הם תופסים את המציאות המורכבת הזאת שאנחנו נמצאים בה. אז בהרצאה הזאת אנחנו נדבר על כמה דברים. אחד, על איך ילדים מבינים את מה שמתרחש סביבם, ולמה חשוב שנבין את זה. אחר כך אנחנו נדבר על איך בעצם נדע מה הילדים שלנו מבינים בכל סיטואציה מחדש, ובסוף נדבר על איך אנחנו נכנסים לתמונה ומה תפקידנו. חשוב לי להגיד ששלחתם בטופס ההרשמה, יש לא מעט אנשים נרשמים ששלחו המון שאלות, אני עברתי על כל השאלות,
חלקם הם כבר, אנחנו נדבר עליהם בהרצאה, ואם יהיה זמן בסוף אז אני אכניס אותם כחלק מהשאלות בסוף שאני אענה עליהם. אבל שני דברים חשוב לי להגיד, אחד הוא שאני לא מומחית במצבי טראומה, זה לא ההתמחות שלי, אז במקרים שהם יותר רציניים, אז זה משהו שחשוב לפנות לייעוץ מקצועי. והדבר השני הוא שאני עוסקת בעיקר בגיל הרך, כי היו כאלה ששאלו על בני נוער ומתבגרים, אז זה לא התחום שלי. ויחד עם זאת, גם מי שיש לו ילדים גדולים, אני חושבת שהוא יוכל לגזור כל מיני רעיונות, כי אנחנו נדבר על עקרונות. אנחנו מתחילים. עוד דבר אני רוצה להגיד, אנחנו ניגע בחומר מקצועי, ואני מאוד השתדלתי להפוך אותו לכמה שיותר נגיש וברור. אז שוב, אפשר לשאול שאלות אם משהו לא ברור, ואני אשתדל להתייחס. אז הדבר הראשון שאני חושבת שצריך לדעת, הוא רגע אחד להבין איך עובד תהליך עיבוד מידע אצל ילדים, כמו אצל מבוגרים. העניין הוא שאצל ילדים, ההבדל הוא שהם בעצם נמצאים בראשית דרכם של הבנת הידע שלהם על העולם. אוקיי? אם לנו כבר יש איזשהו עולם מושגים רחב ועמוק ומלא פרטים, אז הם רק עכשיו מתחילים לבנות אותו. אוקיי? הם עדיין לא מכירים את כל, אין להם את כל הידע שיש לנו. תחילתו של תהליך עיבוד המידע הוא בעצם בחושים. בכל רגע נתון הגוף שלנו מוצף במידע רב ומגיע אלינו מאיברי החישה שלנו. אז אני רוצה רגע אחד לעשות איזשהו תרגיל. אני לא רואה אתכם, אבל אני אבקש מכם רגע אחד לעצום עיניים, לנסות להתרכז, ולנסות רגע, חוץ מהקול שלי, לנסות לראות מה אתם, לשמוע מה אתם שומעים. אולי את הקול של המחשב, אולי בעל חיים בחוץ, אולי רכב שנוסע בכביש. תנסו רגע להרגיש את התחושות של הבגד שאתם לובשים על הגוף שלכם, להרגיש את התחושה של הגב שנשען על המשענת, את הרגליים שמונחות על הרצפה, אולי יש איזה ריח שאתם מריחים. עכשיו תפתחו את העיניים ותראו שגם עם חוש הראייה שלנו, יש לנו גם המון המון מידע שנמצא שם, נכון? כל מה שאנחנו רואים מסביבנו, יש המון המון מידע שמגיע אלינו מעבר לאלמנטים הפיזיים, כמות האור ומה אנחנו מתרכזים ומה רק נמצא שם ברקע. כל המידע הזה מועבר באמצעות תאי עצב לאזורים שונים במוח שלנו, שם הוא עובר איזשהו תהליך עיבוד, פרשנות וסינון, ובסוף או שהוא נשכח כי אנחנו לא צריכים אותו, הוא לא רלוונטי, או שהוא מאופסן בזיכרון שלנו. הידע החדש הזה שנשמר בזיכרון עובר גם הוא תהליך של עיבוד, עובר מיון, ארגון בקטגוריות, הסמלה, המשגה, עוד מעט אני אדגים, ובעת הצורך גם שליפה. אוקיי, אז אני רוצה לתת איזושהי דוגמה. למשל, ילד שומע אזעקה, המוח מזהה את הצליל של האזעקה כאיזשהו צליל חשוב, הוא משייך אותו במסגרת תהליך עיבוד המידע הזה כצליל של חירום, של הישרדות, ובפרשנות הילד יודע שהוא צריך עכשיו לרוץ לממ"ד. עכשיו, הבנת התהליך הזה של עיבוד המידע היא חשובה לנו, המבוגרים, כי בעצם יש לנו את היכולת לקחת חלק בתהליך הזה ולעצב את כל מה שקורה שם. שאלה היא איך. אז אני רוצה להציע לכם כמה דרכים. אחד, למשל, אם אנחנו, דרך דוגמאות אני אעשה את זה, אנחנו יכולים לעצב את הפרשנות של הקלט, של מה ששמענו עכשיו. עכשיו אני חוזרת רגע לדוגמת האזעקה. אם אנחנו נשאר ביש הזקן, יש בהלה, רצים לממד, ובזה הכל הסתכם, אז בעצם לימדנו את הילד שלנו שכשהוא שומע את הצליל של ההזקה, היא מבהילה אותנו, רצים לממד,
וזהו. לעומת זאת, אם אנחנו מבעוד מועד נספר לילד שיש מישהו שמפעיל את האזעקה הזאת, איזשהו איש, ומה שהאיש הזה עושה הוא בעצם רוצה לעזור לנו, זאת הדרך שלו להגיד להרבה אנשים בבת אחת, שימו לב, עכשיו צריך להיכנס לממ"ד, אוקיי? אז הוא בעצם עוזר לנו לשמור על עצמנו. ואז הוא לוחץ על איזשהו כפתור, הוא משמיע את האזעקה. נכון שלפעמים זה באמת חזק ומבהיל, אבל ככה אנחנו גם יכולים לשמור על עצמנו, אוקיי? אז מה שעשינו בעצם בשיח הזה שלנו, הפכנו את האזעקה הזאת, שלפני זה הייתה איזה משהו מבהיל שאנחנו יודעים מה לעשות, אבל הוא מבהיל, הפכנו אותו לאיזשהו כלי. אוקיי, נתנו איזשהו רקע, נתנו להם איזשהו מידע, הם גם מבינים שיש שם בן אדם, והם מבינים שזה משהו שנועד בשבילם, ועכשיו הם גם מגויסים, יש להם גם, מבינים את המטרה, והם מבינים שיש להם איזשהו תפקיד, ויש להם בעצם איזושהי תחושה של שליטה, כי הם יכולים עכשיו לשמור על עצמם. הם יודעים מה לעשות. נוסיף? נוסיף, ונגיד שגם בזמן שאנחנו נמצאים בממ"ד, אנחנו יכולים להמשיך ולתת איזושהי פרשנות למה שקרה פה. למשל, אם אנחנו נגיד לילדים שלנו, כל הכבוד, אני כל כך גאה, אתם רצתם כל כך יפה לממ"ד, כששמעתם את האזעקה, אתם ממש הצלחתם לשמור על עצמכם. אז בעצם גם נתנו להם עכשיו איזושהי תחושה של הצלחה, שהם הצליחו לעמוד במשימת האזעקה, ובפעם הבאה הם כבר ירגישו שהם גם מסוגלים לאיזשהו לשמור על עצמם, והם גם עושים את זה מאוד מאוד טוב. אוקיי? עוד דוגמה שאני רוצה לתת, קשורה בעצם למאגר התגובות, אוקיי? לסוף של התהליך עיבוד המידע, בעצם בסוף התהליך יש איזושהי תגובה, מה אני עושה עכשיו עם כל המידע הזה שיש לי, מה אני עושה? למשל, אם קורה איזה משהו שילד מאוד מפחד ממנו, הוא שמע משהו, ראה משהו, ועכשיו הוא מאוד מאוד מפחד. אז ילד שאין לו איזה שהם כלים, אז הוא בעצם יגיב באופן מאוד אינטואיטיבי, הוא עשוי לבכות, או שהוא עשוי לכעוס, או שהוא עשוי להסתתר באיזשהו מקום. אבל פה בעצם אנחנו יכולים להיכנס לתמונה ולדבר עם הילד שלנו רגע לפני שבעצם מתרחש הדבר הזה שמפחיד אותו, ואנחנו יכולים להגיד לו, אתה יודע, כשאתה מפחד, אתה יכול לעשות כל מיני דברים, כי כשאני מפחדת, אז אני מדברת עם מישהו, אוקיי? וכשהודיה מפחדת, אז היא מחבקת את הדובי שלה. כשמיכאל מפחד, הוא רץ לקבל חיבוק מאמא, מאבא, מאח, ממישהו. וכשיונתן למשל מפחד, אז הוא אוהב לדבר על זה, אוקיי? ופה בעצם כבר נתנו לילד שלנו כל מיני אפשרויות שהוא יכול להשתמש בהן. אוקיי, עוד אפשרויות הן דמיון מודרך לילדים שהם מאוד איזושהי חרדה מאוד גבוהה, יש כל מיני טכניקות של נשימה ולספור, ובאמת כל אחד מה שנכון לו, הדבר שהכי נכון לעשות זה להתייעץ עם הילד ולשאול אותו, אם יקרה לך משהו מפחיד, אז איך אתה נרגע כשאתה מפחד? ובעצם רגע להעלות את המודעות שלו וביחד לחשוב איתו. אז זאת הייתה עוד דוגמה. דוגמה אחרונה שאני רוצה לדבר עליה, קשורה להמשגה של מושג, אוקיי? להבנה של מושגים. אתמול שאלה אותי דיצה בריאיון ברדיו, האם להגיד לילדים את המילה מלחמה? עכשיו, בעצם כשאני אומרת לילדים מלחמה, הם לא מבינים את המושג הזה כמו שאני מבינה אותו, כי כשאני אומרת מלחמה, אז רצים לי בראש כל מיני תרחישים, חיילים שנמצאים למשל בעזה, ודאגות, ופחדים,
ואיומים וכל מיני דברים כאלה ואחרים. אבל לעומת זאת, כשאני אומרת מלחמה, אני בטוחה שהדבר הראשון שעולה בראש של הילדים שלי, יש לי 3 בנים, זה שאני אומרת להם, תפסיקו כבר להילחם כל היום, כי כל הזמן הם רבים ביניהם. אז אני חושבת שהדבר הראשון שהם שמעו מלחמה, זה מה שחשבו עליו, אבל בכל אופן, כל המחשבות שנמצאות אצלי בראש, והדאגות והפחדים שלי כמבוגרת, לא נמצאים אצלם, אוקיי? ועכשיו בעצם, גם ילדים שלא שמעו את המושג מלחמה לפני זה, הם מתחילים לבנות לעצמם איזשהו מושג במוח שלהם, אוקיי? הם מתחילים להסתכל מה קורה מסביב, והם מתחילים לבנות את המושג של מהי מלחמה. עכשיו, זה כמובן קשור לעולם שלהם, אז הם יכולים לראות שבמלחמה השגרה משתנה. לא הולכים לגן, לא הולכים לבית ספר, אמא ואבא פתאום רואים המון חדשות, במלחמה יש אזעקות, הם רואים מי שיש לידו חיילים, אז הוא רואה למשל שיש הרבה חיילים, הם רואים שמשהו אחר מתרחש, ומבחינתם עכשיו זאת מלחמה. עכשיו, פה בדיוק המקום שלי כאימא שלהם, או לאבא שלהם, להיכנס לתמונה ולקחת חלק בתהליך הזה של העיצוב של המושג מלחמה. כי כמו שבמלחמה יש גם את הדברים האלה, ואולי הם גם רואים אותנו לפעמים חרדים, מבוהלים, מפחדים, אז הם יכולים, אני יכולה גם להראות להם עוד צדדים של המלחמה. למשל, במלחמה אנחנו גם יכולים להיות אקטיביים, למרות שאנחנו ילדים, אנחנו יכולים למשל לצייר ציור לחיילים, או להכין להם עוגה, אנחנו יכולים ביחד לתלות דגל בבית שלנו, אנחנו יכולים להיות גאים בחיילים, בדוד, באח, באבא, בשכן, אנחנו יכולים לשמוע ולספר סיפורי גבורה על המלחמה, ואנחנו נמצאים באיזושהי אחדות מאוד מרגשת של עם ישראל, וללמד אותם תקווה. אוקיי, ואיזושהי מחשבה אופטימית. וככה בעצם, כשאני מבינה את היכולת הזאת שלי, אני יכולה לייצב את המושג של מהי מלחמה. וכשאני אגיד מלחמה, אז יהיה להם בראש גם את הדברים האלה. אוקיי, את הציור שהם ציירו לחייל, או את כל מה שבעצם הבאתי, סיפרתי להם. דוגמה אצלי בבית, למשל, אנחנו החלטנו שהילדים ישנים בממ"ד, וזה קצת צפוף להם, אבל בממד שלנו יש טלוויזיה, אז החלטנו שלפני השינה הם גם יכולים לראות טלוויזיה, ומבחינתם זה נפלא ונהדר, ואני בטוחה שזה יהיה חלק מזיכרון המלחמה שלהם. טוב, אז אחרי שדיברנו על תהליך עיבוד המידע, אני רוצה לדבר על עוד 2 גורמים מרכזיים. ושני הגורמים המרכזיים האלה הם תורשה וסביבה. כשאני אומרת תורשה, אני מתכוונת למזג של הילד או לנטיות המולדות שלו. כלומר, ילדים נולדים עם איזשהו מזג או איזשהם נטיות, למשל, יש ילדים שהם מאוד רגישים, אז הם יקלטו כל דבר קטן בתנועת הגוף שלי, בטונציה שלי, במה שקורה, פתאום השער של הקיבוץ סגור כל הזמן, אוקיי, אז הם יקלטו כל דבר קטן, בעוד שילדים שהם לא מאוד מאוד רגישים, הם לא יראו את הדברים האלה. הם יראו שיש איזשהו שינוי, אבל הם לא יקלטו את כל הפרטים הקטנים האלה. יש ילדים שיש להם עוצמת תגובה מאוד חזקה, ואז מכל דבר שקורה סביבם, התגובה שלהם תהיה מאוד דרמטית. למשל, הם ישמעו את האזעקה והיא תשמע להם מאוד מאוד חזקה, והם מאוד ייבהלו, ועכשיו הם לא יצאו מהבית, ואוקיי, התגובה תהיה מאוד מאוד אמוציונלית וחזקה. אז זה איזה שהם נטיות מולדות ומזג מולד, ואין לנו אפשרות לשנות אותו. אנחנו כן יכולים
ללמוד לעבוד עם המזג של הילדים שלנו, וזה משהו שאני מציעה לכל ההורים לעשות בשגרה. אבל אנחנו לא נדבר על זה עכשיו, לא ניכנס לזה. הגורם השני, שהוא מאוד מאוד משפיע על איך ילדים מבינים מציאות, הוא הסביבה. אוקיי, הסביבה שלנו בנויה מאיזה שהם מעגלים של מעגלים. למשל, במעגל הכי קרוב אלינו נמצאים ההורים והאחים, הבית שלנו. במעגל הבא נמצאים כבר למשל החברים, סבא וסבתא, הגן או בית ספר. במעגל הבא נמצאים כבר הקהילה ואנשים שחיים איתנו, ולאחר מכן המדינה שאנחנו חיים בה. ולכל אלו, לכל הגורמים הסביבתיים האלו, יש גם איזושהי השפעה על איך אנחנו מבינים את המציאות. ואנחנו ניתן עוד מעט דוגמאות בהמשך. אבל אם נתחבר רגע לסיפור של מיכאל האשכנזי, אז אני רוצה שתראו, כשיונתן, האח הבוגר, הבכור שלו, אמר לו, מיכאל, אתה אשכנזי ואתה הגעת מפולין, אז מבחינתו, אם יונתן אמר, אז כנראה שזה נכון, אוקיי? הוא מאוד מאוד אוהב את אח שלו ומאוד מעריך אותו, מעריץ אותו אפילו. ואני בטוחה שאם זה היה מישהו רחוק יותר שאומר לו את זה, אז הוא היה חוזר הביתה ואומר לי, אמא, מישהו אמר לי שאני אשכנזי, זה נכון, אני הגעתי מפולין, זאת אומרת, הוא לא היה מקבל את זה ככה. אז בעצם, מעבר לשני הגורמים שדיברנו עליהם, יש עוד גורמים שהם משמעותיים. כמובן, אחד הגורמים המאוד משמעותיים הוא השלב ההתפתחותי שבו הילד נמצא. בכל גיל מתרחשת איזושהי התפתחות. כמובן שאין איזשהו קו שאומר לנו בדיוק, עכשיו ילד בן 3, אז עכשיו הוא מבין ככה וככה, אנחנו יודעים שיש איזשהו טווח נורמה, אבל אנחנו יכולים להגיד שפחות או יותר ילד בן שנתיים חושב בדרך מסוימת, יותר אגוצנטרית, פחות עם חשיבה פחות מופשטת, וככל שהילד גדל ומתפתחת גם החשיבה, אז הוא יכול לשפר את מיומנויות החשיבה שלו ולחשוב יותר לעומק ובאופן מופשט יותר ולעשות הכללות ולהבין קשר בין סיבה ותוצאה. אוקיי? רציתי לתת לכם איזושהי דוגמה. למשל, סביב גיל שנתיים, דיברנו על גיל שנתיים, אז סביב גיל שנתיים באמת יש איזושהי חשיבה שהיא מאוד אגוצנטרית, וילדים מאוד מרוכזים בעצמם. לפני בערך שבוע, הבן שלי הקטן, אביתר, בן 2.5, יצא החוצה והוא ראה שפתאום מחשיך מאוד מוקדם. אז הוא עמד בחוץ, כבר היה חושך, ואז הוא פתאום שואל, היי, מי חיבה לי את האור? כן, מבחינתו מישהו חיבה לו לא את האור. אז זו דוגמה אחת. עוד דוגמה של ילדים שאיך שהם עושים, הם מבינים את המצב ומחברים אותו למקום שבו הם נמצאים עם מה שהם חושבים שנכון שהוא קשור לחיים שלהם. שמעתי בשבוע השני במלחמה, ישבתי ליד קבוצת ילדים בני 5, והקשבתי להם מדברים, דיברו על המלחמה. שאלתי אותם על מה הם מדברים, ואז אלון, בן 5, אמר שיש לו רעיון, כי בשער שלנו, בכניסה לקיבוץ, יש שומרים עם נשק, והוא חושב שאם אנחנו נביא לשם את אחת מהפרות, אחת הפרות ברפת, אז היא יכולה לעשות קקי על הכביש, וכולם יודעים שאף אחד לא אוהב לדרוך על קקי, וככה אף אחד לא ירצה להיכנס לקיבוץ שלנו. אז זאת הייתה עוד דוגמה. אני מציעה לכם בבית לעשות איזשהו תרגיל מעניין, לשאול את הילדים מה הם חושבים על המלחמה, מה זה מלחמה, ולראות את ההבדלים שבין הגילאים השונים של הילדים. טוב,
שהייתה איזושהי שאלה שחזרה על עצמה ששלחתם לי לגבי מושגים מופשטים, איך ילדים מבינים מושגים מופשטים. כמובן שהבנה של מושגים כאלה קשורה בהתפתחות הקוגניטיבית של החשיבה שלהם, היכולת שלהם להבין מושגים מופשטים. אני אגיד שגם למבוגרים, אני חושבת שלא לא תמיד פשוט להבין מושגים של זמן וחלל, אין ספק שאנחנו מבינים את זה יותר טוב, אבל לילדים זה מאוד קשה להבין. למשל, להגיד להם שהמלחמה עכשיו מתרחשת בעזה, הם לא היו בעזה, והם לא יודעים איפה זה עזה, והם לא מסוגלים להעריך את המרחק מהמקום שבו הם נמצאים עד לעזה, אלא אם כן הם גרים באמת בעוטף ורואים את עזה. אבל הם לא מסוגלים להעריך דבר כזה, לא לבנון, לא צפון, בדרום, אוקיי? אז הרבה פעמים כשאנחנו אומרים שיש מלחמה, מבחינתם המלחמה מתרחשת פה אצלם. אוקיי? אז אנחנו צריכים להסביר את זה. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מסבירים את זה במושגים שהם יכולים להבין. למשל, אני רוצה להתייחס, ניתן דוגמה לגבי הזמן. הילדים שגדלים פה ברמת הגולן ויוצא להם ככה לטייל לפעמים, רואים הרבה פעמים כל מיני בניינים סורים מהתקופה שהסורים היו פה. וכשהייתי גננת וסיפרתי למשל על חגי ישראל, למשל על המכבים, אז תמיד חזרה על עצמה אותה שאלה, רגע, המכבים זה לפני שהסורים היו פה או אחרי שהסורים היו פה? אוקיי? אז יצאנו ממצרים, זה היה לפני הסורים או אחרי הסורים? זה איזשהו נקודת זמן ככה שהילדים שחיים פה בגולן, הם אצלי בגן לפחות, הם סיגלו אותה. אז מושגים, אז כשאני רוצה להסביר להם על משהו שקרה מאוד מאוד מזמן, אז אני אגיד להם שזה קרה לפני שהם נולדו, ולפני שאני נולדתי, ואפילו לפני שסבא וסבתא נולדו, כל כך מזמן. זה קרה, וכמובן שעדיין זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה לתפיסה. עוד שאלה שעלתה, ואני חושבת שהיא מאוד רלוונטית, זה איך לדבר עם ילדים על מוות, והאם ילדים מסוגלים להבין מה זה מוות. מוות בעצם הוא משהו שקשה מאוד להבין אותו. אחד, כי הוא כולל בתוכו איזשהו מושג של זמן, נצחיות. אוקיי, מוות הוא משהו נצחי, ולהסביר לילד שמישהו שמת, הוא אף פעם, לעולם, לעולם לא יחזור, זה משהו שילדים לא תמיד מבינים אותו. ואם כבר רגע נגעתי במושג הזה, אז אני רוצה להגיד שהרבה פעמים מבוגרים מאוד מפחדים לדבר על מוות, כמו על המלחמה, אבל בעצם ילדים לא מבינים את המושג הזה כמו שאנחנו מבינים אותו. אז מה שהם צריכים זה שאנחנו נהיה מאוד ברורים כשאנחנו מדברים על מוות ונגיד, כן, הוא מת, הוא נפטר, הוא נהרג, והוא לא יוכל לחזור יותר, אנחנו יכולים לזכור אותו במחשבות שלנו, ובעצם לתת כל מיני אפשרויות, מה אפשר לעשות עם המוות הזה, אוקיי? לא להשאיר אותם ככה לבד. רגע לפני שאני אדבר על תיווך, אני רוצה להראות סרטון חמוד ממש שעלה אתמול בארץ נהדרת, והוא דוגמה מעולה בשביל המשך השיחה שלנו. אז רגע אחד, שכבר ראה, יראה שוב ונתחבר. יאללה ליאור, להתנדד מהר, שים לי רות אחד וחצי. דחפת כבר ילדים במגלצ'ה? התיישבת על מסטיק? נוס קדימה, תתיישב, מה אתה מחכה? רוצה שיספיק הכל, לפני הזקה. אל תגידי הזקה, זה מתרגר. אני אומרת להם שזה אוטוגלידה. תתת רק מה שהם יכולים להכין. לא, ברור, אני אומרת להם שזה הקומקום של אלוהים שורק. הוא הולך להכין תה, אז צריך להיכנס למקלט שלא יטפטף עלינו. את אמיתית שאת אומרת מקלט? לא, את לא נורמלית. בואי תראי להם את הסרט של דובר צהל וזהו. אני אומרת להם, בואו למטה, כל השכנים עוד פעם עושים מסיבות פיג'מות עם השליח של וולט. או, ברור, אני אומרת להם, כשיש מתח, שזה פלוצים של יונה, וכשיש הרבה כבד, אז אני אומרת להם שהיא כנראה אחלה חומוס. יפה, אצלנו אין בומים. הם ממתמים.
תמים? זה לא הרמטי, מה פתאום? אני כשיש אזעקה, אני מוציאה רמקול, שמה תיק קטן בפול ווליום, כל המשפחה רוקדים, חוץ מצחי שהוא במילואים. אמרת להם שהוא במילואים? השתגעת? אמרתי להם שאבא לא בבית, כי אנחנו מתגרשים. לא, רק מה שהם יכולים להכיל. הם שואלים אותי, אמא, למה כל הבית שישיות מים? אמרתי להם, אמא ואבא עכשיו אוהבים לשחק מקולת. שלום אבא, יש לכם שישיות מים? בטח אמא, הגיעו גם הסוכריות הכתומות המרגיעות שאת אוהבת. רוצה? לא, השתגעת, אני לא מערבבת. שיט. ילדים! נגמר לאמא, המיט של הגדולים, תכף נלך למרכז לקנות. מה למרכז? מה, את רוצה לצלק אותם? זה הכל שם מפוצץ שלטים של... ילדים שיש להם החודש יום הולדת! אוי! ילדים, בואו מהר, לא קורה כלום! אין, המלחמה הזאת חרפנה אותם לגמרי. בוא לעמד, ההנהגה לא מתפקדת, זה עלינו. כל אחת סוחבת את התיק קטן, מספיק לדם זר תיק קטן. כל אחת סוחבת את התיק קטן, תיק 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 תיק. טוב, אז... באמת להגיד שאותי הם מאוד מאוד הצחיקו. זה בעצם איזשהו מצב שמאוד משקף את המציאות. הבלבול הזה וחוסר ההבנה הזאת במה אומרים, איך אומרים, האם מסתירים, למשל? אז תיווך, זאת מילה מאוד נפוצה. הרבה אנשים, כשהם אומרים תיווך, הם מתכוונים למה שאנחנו אומרים לילדים, אוקיי? למילים שיוצאות לנו מהפה. אבל בעצם תיווך הוא לא רק המילים, הוא לא רק המילים שלנו. תיווך הוא בעצם ההתנהגות שלנו, האינטונציה של הקול שלנו, תנועות הגוף שלנו, בעצם כל מה שקורה מסביבנו שהוא לא, שהוא מעבר למילים שלנו, אוקיי? התגובה שלנו, קצב הדיבור, האם אני אומרת את הדברים ואני אומרת אותם בחשש ובזהירות, או שאני אומרת אותם בהרבה מאוד ביטחון. ילדים ממש קולטים הכל, וכל הדברים האלה בעצם תיווך. הרבה פעמים קורה עוד משהו, שכשאנחנו נמצאים במצבי החירום האלה, או במצבים האלה שאנחנו לא כל כך יודעים מה לעשות איתם, שמפחידים אותנו, אנחנו נעלמים. אנחנו נעלמים למסך, לפלאפון, או לחדשות, או לאיזושהי שיחה עם מבוגר אחר, ובעצם זה בדיוק הזמן שהילדים שלנו הכי הכי צריכים שנהיה איתם נוכחים. הם צריכים שנעשה להם סדר, הם צריכים שנשאל אותם מה הם מבינים ומה חסר להם, והם צריכים אותנו בעיקר נוכחים איתם, ביחד ולא נעלמים למסכים. הכי חשוב כדי להבין איך ילדים תופסים מציאות, זה באמת לשאול אותם, ולא לפחד מלשאול אותם, לא לפחד מאיזשהם דברים קשים, או שהם יגידו, לפעמים, הרבה פעמים הם אפילו יעשו לנו את העבודה קלה יותר, כי הם יספרו לנו איך הם מבינים את המציאות, ואולי הם בכלל לא צריכים שום מידע חדש מאיתנו, אולי הם מבינים את זה וזה ממש בסדר להם. אז אנחנו יכולים לשאול אותם, למשל, מה דעתכם על מה שקורה עכשיו? מה אתם חושבים על המצב? האם יש משהו שלא ברור לכם? אולי יש משהו שהייתם רוצים לדעת? ואיך אתם מרגישים? איך אתם מרגישים עם כל הסיפור הזה? כן? בפעם הראשונה שהייתה פה אצלנו הזקה, זה היה מאוד מאוד נבהלנו, היא הפתיעה אותנו. ורצנו לממד, והילד הבכור שלי, שהוא ככה מאוד מאוד רגיש, אז נורא דאגתי לו. תמיד אנחנו דואגים לילדים הכי רגישים שלנו. והסתכלתי עליו ושאלתי אותו, הכל בסדר? אז הוא אמר לי, אמא, אני ממש ממש דואג לטופים, לטופים שבחדר שלי, מה יקרה אם יפול איזה טיל ויהרוס לי את הטופים, אז יהיו לי אחר כך עוד טופים. זה מה שהדאיג אותו. כן, בכלל לא הדאיג אותו. כל מיני דברים אחרים שהדאיגו אותי. הבאתי
כמה דוגמאות לגבי דברים שילדים אומרים, אז אני אקרא קצת ונדבר עליהם. אז יונתן, שהוא בן 9, עוד מעט 10, ביקשתי ממנו לספר על המלחמה, וכך הוא אומר, המלחמה, עזה התחילה במלחמה, ללא סיבה. יש כמה חטופים, יש כיכר חטופים, אנחנו קרובים מאוד לניצחון, כי החיילים שלנו נלחמים בעזה. עכשיו, יונתן הוא הילד שלי, אני לא סיפרתי לו שיש חטופים, נורא דאגתי לספר את זה, כי בסופו של דבר אני גם בעצמי אימא. ואז כשהוא אמר את זה, פתאום לרגע אחד כמעט הפסקתי לנשום, ואמרתי, אוי ובוי, בראש שלי הוא יודע שיש חטופים. זה משהו שהוא מאוד קשה לשמוע אותו. ואז שאלתי אותו באיזושהי דאגה, יש משהו שאתה רוצה לדעת עוד? אתה רוצה לשאול אותי משהו? אז הוא אומר לי, לא, אני בסדר. Okay. לעומת זאת, כשמיכאל בן 5 התבקש לספר על המלחמה, הוא אמר בשני משפטים, אבא שלי, במלחמה אבא שלי שומר על השער, כדי שלא ייכנסו רעים לקיבוץ, והוא הכי חזק. זה מבחינתו, בזה מסתכמת המלחמה. עם רומי, מצד שמאל, שהיא בת 7, דיברתי איתה יומיים אחרי שהיא חזרה הביתה שלה אחרי חודש, שהיא לא הייתה בבית, היא פונתה, היא גרה בבסיס צבאי, קיבלתי אישור להגיד את זה. אז שאלתי, ביקשתי ממנה שתספר לי מה קורה עכשיו אצלה, אז היא אמרה לי שהיא חזרה הביתה, ומזל שהיא חזרה הביתה כי היא מצאה את צמיד המזל שלה. זאת הייתה הקלה, היא נשמה לרווחה, ויש לה רעיון איך לנצח. היא תתפור לעצמה ולחברות של המדים, הן ייקחו חטיפים וילכו לעבודה של אבא לזרוק טילים על עזה. עכשיו, מה שעשתה פה רומי, היא לקחה את תפקיד הגיבורה. ולקחת את תפקיד הגיבור זה משהו שילדים הרבה פעמים עושים. היא תהפוך להיות חיילת, והיא תלך להשתתף במלחמה. אוקיי? וככה היא בעצם, באמירה הזאת, עם הדמיון שלה, ככה היא בעצם לוקחת חלק, ועכשיו היא שותפה, ומרגישה איזושהי תחושה של שליטה. תראה לי איזשהו שקף. רגע, תראה לי שעה. נאו. לא, לא. נעשיתי פה. אני אגיד אותו אז על פה. בעצם, מה חשוב שנעשה עכשיו? איך אנחנו נכנסים לתמונה? מעבר לדברים שדיברתי עליהם, שאנחנו יכולים בעצם לעזור לעצב את עולם המושגים שלהם, אז אנחנו יכולים, למשל, הכי חשוב שאנחנו יכולים לעשות זה רגע אחד, לתת להם לשחק. התרפיה הכי טובה בשביל ילדים היא לשחק משחק חופשי, משחק בכאילו, שם הם יכולים להיות גיבורים, שם אנחנו יכולים לראות מה הם חושבים, מה מפחיד אותם, איך הם מתגברים על הפחדים האלה, אוקיי? אז המשחק. דבר נוסף שאנחנו יכולים לעשות זה שאנחנו יכולים, אנחנו צריכים, סליחה, להקשיב להם, להקשיב לשיחות שלהם, החששות שלהם, לשאול אותם כמו שאמרנו, ואחד הדברים שאני חושבת שהוא, אחד הכלים הכי נפלאים, היא לשבת עם הילדים שלנו ולכתוב סיפור, לתת להם לכתוב את סיפור המלחמה שלהם. ויעלו שם דברים נפלאים, אני מבטיחה לכם. עוד דבר חשוב, רציתי להגיד, אבל השקף שלי לא איתי. אוקיי. אנחנו צריכים להסתכל על ההתנהגות שלהם. הרבה פעמים אנחנו, ילדים לא תמיד יודעים לדבר את מה שקשה להם או מפריע להם, או את המחשבות שלהם, ואנחנו יכולים לראות אותו בהתנהגות שלהם. עכשיו, אנחנו לא צריכים לפרש, להיות איזה שהם מומחים, ולדעת שאם הילד שלי עכשיו מאוד מבוהל, והוא לא יוצא מהבית, והוא לא אוכל, או שהוא חווה איזושהי רגרסיה,
אנחנו לא חייבים לדעת מה לעשות, אבל אנחנו כן צריכים לדעת שאנחנו פה צריכים לפנות אולי לעזרה, לאיזשהו איש מקצוע, אולי למורה או לגננת, זאת אומרת למישהו שאנחנו כן צריכים לזהות ולפנות הלאה. אז זה מה שחשוב. ועוד כמה דברים ככה שחשובים. אחד, לדעת שאנחנו ההורים, אנחנו בעצם הקרקע מתחת לרגליים של הילדים שלנו, אוקיי? ויש לנו את הזכות להיות חלק מעיצוב תפיסת המציאות שלהם, אוקיי? כמו שדיברנו. אנחנו צריכים להקשיב להם, להסתכל עליהם, ובעיקר מאוד להיות נוכחים ולא להיעלם. אנחנו צריכים לתת להם תקווה וביטחון. בעיקר חשוב מאוד לעשות להם סדר במידע הזה שלהם, במידע, ולספק להם מידע שהוא מותאם, ושייתן להם בעיקר, שייתן להם ביטחון, אוקיי? הביטחון הזה גם ייצור איזושהי יציבות, ותחושה של שליטה. חשוב שנחיל אותם וגם את עצמנו, וכמו שאמרתי, חשוב מאוד לתת להם איזשהו מקום לביטוי חופשי, למשחק, לדבר, לכתוב, כל דבר שהם מרגישים שמתאים להם להתבטא בו. עד כאן, אני אשאל אם נראה אם יש פה שאלות שאתם כתבתם. אני מסתכלת. נראה שאין שאלות ב-Q&A, אבל שאלות שאתם שלחתם לי, אני אענה עליהן ככה, אם לא עניתי עד עכשיו. בוא נראה. שאלו אותי שאלות לגבי ילדים שעברו, שהיו שם בעוטף, וחוו את הזוועות האלה שהיו שם. ואיך לגשת לילדים כאלה, אז אני רוצה להגיד שבהרצאה שלי נתתי איזה שהם עקרונות ככה כלליים יותר, אבל מי שבאמת חווה חוויות מאוד קשות צריך ללכת לאיש מקצוע, וזה המקום. שאלה אותי סבתא שהייתה בממ"ד עם הנכדות בשביעי לאוקטובר, מה היא יכולה לעשות עם המשפחה, עם הנכדים שנמצאים באיזושהי הישרדות, אז מעבר לבאמת להיעזר באיש מקצוע, אני חושבת שסבתא צריכה להיות מי שאת, להישאר סבתא שלהם, כמו שהיית לפני, כי הם צריכים אותך כסבתא שהייתה לפני. אצלנו במשפחה היה איזשהו רעיון, הסבים הכינו סרטון סבים לנכדים, כל סבא התחפש לגיבור על, והם ריכזו את זה לאיזשהו סרטון כזה עם מוזיקה, והילדים מאוד שמחו, גם רגע של הומור הוא מאוד מקל, הוא משחרר, והאחיינית שלי, הקטנה נאיה, בת 4, גם אמרה, מזל שיש לנו את סבא וסבתא, הם חזקים, הם גיבורים, נשמרו עליהם. עוד שאלות? נופר, יש שאלה ב-QA. אוקיי. לענות עליה. גם לחשוף ילד בכיתה א', שיכול להיות ששמע פרטים מילדים בוגרים בבית הספר, כמו חטופים, מחבלים, שאנחנו לא שיתפנו אותו על כך, מעבר למלחמה והטילים. אז ככה, קודם כל, הייתי רגע יושבת עם הילד ושואלת אותו, מה אתה יודע על המלחמה? האם שמעת דברים שהם לא ברורים לך? או שמעת דברים שהיית רוצה לשאול אותי אליהם? וחשוב לדעת רגע מה הוא שמע ומה הוא מבין. זה משהו שהייתי עושה מדי יום או כמה ימים. כי למשל, כשאני ישבתי עם הילדים שלי ושאלתי אותם, יונתן הגדול דיבר ראשון, והוא אמר שהוא יודע שיש חטופים. ומיכאל, כשקטן ממנו, זאת אומרת, שאר הילדים הקטנים ממנו, כששאלתי אותם, הם בכלל לא התייחסו לעניין החטופים, כי או שהם לא לגמרי הבינו עד הסוף, או שזה
כשילדים לא מבינים לגמרי משהו עד הסוף, או ש... אז הוא לפעמים הוא עובר, והם בכלל לא אצלם. אבל נניח שילדים כבר כן שמעו שיש חטופים ויש מחבלים, הייתי מנסחת איזשהו משהו, העיקרון אומר תמיד, משהו שהוא פשוט לא להתמקד בחלק הפחות טוב, ולהתמקד מאוד בטוב, ואיך אני שומר על עצמי. למשל, נכון, יש חטופים, אבל זה קרה להם כשהם לא היו מוכנים, ועכשיו אנחנו מאוד מוכנים, החיילים עכשיו מוכנים, והצבא שלנו עכשיו שומר עלינו, ובבית אמא ואבא, אנחנו שומרים, אמא ואבא שומרים עלינו, ועכשיו אנחנו מאוד מאוד מוכנים, ואחר כך הייתי בודקת אם זה מספיק או שצריך עוד, ויכול להיות ששמעתי מישהו שהציע להגיד שיש אנשים בשבי, אני לא חושבת שהייתי מסתירה את המידע הזה, כי הם ישמעו אותו מאיזשהו מקום, ועדיף שהם ישמעו אותו ממני, מאימא או מאבא, כשאני הדמות הבטוחה שלהם, ואני אדע איך להגיד להם את זה ככה, אוקיי? להתמקד גם בטוב ואיך הם כן שמורים, ולא שהם ישמעו אחר כך איזושהי פיסת מידע, וזה יהיה להם מאוד מבלבל ומפחיד. מה שעוד חשוב לי להגיד, זה שיש באמת סרטונים, או שיש פוסטר של חטופים, שזה באמת משהו שהוא הרבה יותר מוחשי. אז אני חושבת שלהגיד, יש הבדל מאוד גדול בין לדבר על זה שיש חטופים, לבין זה שהילדים חשופים לזה שיש חטופים. שמעתי שיש מוסדות חינוך, שיש בהם שלטים כאלה, אז אני באמת, אני חושבת אני לא חושבת שהילדים צריכים לראות את זה מול העיניים, אני חושבת שזה משהו שהוא נועד כדי להעלות את המודעות בעולם, או אפילו בעולם המבוגרים, שלא נשכח, שנהיה כל הזמן, נזכור שזאת המטרה שלנו, להחזיר את החטופים, אבל ילדים לא צריכים את זה כל הזמן מול העיניים שלהם. מקווה שעניתי. אני רואה פה עוד שתי שאלות בצ'אט, אם את יכולה לענות בקצרה. תקרי אותם בקול כדי ש... יש פה שאלה ב-Q&A? עוד שאלה ב-Q&A על ילדה בת 9 שנחשפה לתמונות של חטופים בצמח, פה בצומת, והיא שאלה האם הילד חטוף, ואמא אמרה שכן, כי הילדה גם יודעת לקרוא. אז היא שואלת האמא, האם להמשיך לשאול ואיך לגשת לזה. אני חושבת שכמו שאמרתי קודם, באמת, אם הילדה לא שואלת וזה לא מטריד אותה, אני לא חושבת שהייתי חוזרת לזה, אלא שואלת אותה שוב אם יש משהו שהיא שמעה על המלחמה, כי יש באמת הרבה מאוד מידע, והיא רוצה לשאול אותי אם יש משהו שמטריד אותה, והיא הייתה רוצה לדעת שנדבר עליו. ויכול להיות שזה איזשהו מושג כזה, כמו שאמרתי שאנחנו אומרים מלחמה, ואותנו זה מאוד מפחיד, ואותם לא, אז יכול להיות שהיא גם לא עד הסוף מאוד מודאגת ומפחדת מהמושג הזה חטופים. לברר איתה, לברת לצ'אט. הילד לא יכול לשמוע את הרעש של המטוסים בשמיים, הוא נבהל, הוא ממהר להיכנס לבית, ודואג לסגור את כל החלונות בבית. אוקיי. אני חושבת שזה מאוד דומה לדוגמת ההזקה, אוקיי? יש ילדים שמאוד נבהלים מההזקה, אבל אם נעשה להם איזשהו סדר, מה זאת ההזקה? זאת אומרת, מה זה המטוסים האלה? אוקיי? רגע להיכנס ולהיות איתו באמת, אתה יודע? גם בשבילי הרעש הזה של המטוסים הוא מאוד מאוד חזק. אתה יודע מי אלה המטוסים האלה? בעצם במטוסים נמצאים הטייסים שהם... הם חיילים שלנו, הם גיבורים, הם שומרים עלינו. אז מה אפשר לעשות כדי להתמודד עם הרעש הזה? כשיהיה לנו יותר נעים. אולי לשים ידיים רגע על האוזניים ולחכות שהרעש יעבור. זה נורא תלוי גם בין כמה הילד, כי יש גיל שבאמת רעשים הם מאוד מאוד מפחידים.
הייתי מראה לו אחר כך ביוטיוב אולי מטוסים ורעש של מטוסים, ככה שהוא יראה את זה מאיזושהי נקודת מבט, יותר ממקום יותר של שליטה. הוא יוכל להריץ את זה שוב ולראות את הרעש עם המטוס, והייתי מנסה איזה משהו כזה. עוד שאלות? זהו, נכון, שרית? כן, אם כן, בגדול כן, אני חושבת ש אני חושבת שסיימנו את המפגש. אני אומר לך תודה רבה, וכל מי שנכנס באמת לזום וובינר הזה, אני מקווה שבאמת קיבלתם תשובות, וככה העמקנו קצת בתחום הזה. זהו עד כה. תודה רבה. תודה לכולם. תודה, ערב טוב. ערב טוב. בואו נחכה שנייה.